חזרנו, רבים מאנשי האופוזיציה הסורית שברחו לטורקיה עוקבים אחרי הנעשה בארצם ומודים לישראל על התקיפה הלילה. כתבנו אסף גיבור, אתה שוחחת עם איש אופוזיציה סורי והם מזהירים מפני הנוכחות האיראנית כבר שנים. כן, הם רואים את האיראנים מתבססים היטב בסוריה, כולל גם אנשי חיזבאללה, כל מיני פקיסטנים ואפגניסטנים שיעים שמגיעים לתוך סוריה ובעצם מעצימים את כוחם על פני האופוזיציה הסורית. הם קיוו וציפו שאובמה אי שם ב-2012 יצטרף למערכה, אבל הוא לא יצטרף, מה שפתח את הדלת לרוסיה ולכל הגורמים הנוספים שנמצאים שם היום. ועכשיו התקיפות הישראליות, הם סוף סוף רואים משהו אחר שקורה, ומקווים ומצפים שהתקיפה הזאת שהייתה אתמול בלילה, לא תהיה הראשונה, לא תהיה האחרונה, סליחה. אנחנו מדברים על 3 תקיפות עד עכשיו של ישראל בסוריה. הם רוצים שזה ייכנס למסלול יותר נרחב של תקיפות, ובעצם למשוך את ישראל וגם את ארצות הברית לתוך המערכה בסוריה. כן, אז הרעיון המיוחד עם איש האופוזיציה הסורי בכתבה הבאה. המורדים בסוריה שמחים על התקיפה הישראלית הלילה נגד איראן. מוחמד עדנאן חוסיין, ראש תנועת סוריה לשלום, התייחס בשיחה איתנו לתקיפה. فيما يتعلق بالضربة الإسرائيلية على مواقع النظام وإيران هي الدليل الأكيد على أن العدو مشترك وعلى أن كل ما يهدد عدم استقرار المنطقة هو من إنتاج إيران والنظام. המורדים הסורים ציפו להתערבות הישראלית והם כבר מדברים על השלב שאחרי שלטון אסד. נבחث عن السلام. السلام في ما بين اهلنا السوريين اولا والسلام مع كل دول المنطقه بالكامل بما فيها اسرائيل. עדנאן מדבר על השאיפות האיראניות להפיץ את הטרור ולהגדיל את השליטה שלהם באזור. لانه يخدم مصالحهم الدينية ويخدم مصالحهم وتطلعاتهم الإمبراطورية التي يسعون إليها ومنذ عهد قديم للسيطرة على المنطقة بالكامل. המורד הסורי מתייחס להחלטה אמריקאית לבטל את הסכם הגרעין כהתפתחות חיובית נוספת. إن القرار الأمريكي بإنهاء الاتفاق النووي مع إيران يتفق وتطلعات الشعب السوري ونحن نؤيده تأييدا كاملا لأننا نعتبر مثل هذه الأنظمة أنظمة خداعة مراوغة لا يمكن أن نأمل لها لاتفاق أو عهد.